שלום לכתב מעריב ולחוקר המוסיקה דודי פטימר, שלום לך. שלום אסי. אם אני צריך... כל הכבוד על הספיישל הזה, ארגוב. תשמע, זה מתבקש, לא? נכון, נכון. אני מציג אותך עם הטייטל חוקר המוסיקה, כי לדעתי אתה באמת בין הבודדים, מעבר לזה שהקמת את הפרויקט, פרויקט לדעתי מפעל חייך, נכון? דודיפדיה, שזה סוג של אנציקלופדיה אנושית, מקוונת, איש שיודע הכל על הזמר העברי, הישראלי, הים תיכוני, לדורותיו ועל כל גווניו. הגזמת, תמיד יש עוד קנייה לדעת עוד, אבל משתדל כמה שיותר לצבור מידע. קודם כל, כמה שעות זה תופס לך ביום, דודי? בערך איזה 14 שעות. 14 שעות ביום של חקירה, אתה נובר ובודק מה... תמיד חשוב לדלות עוד מידע, גם אתה כזה, אני מכיר אותך מהיכרות שלנו. תמיד שואף לדעת עוד ועוד ועוד. אני משתדל, אבל הידע שלי הוא יחסית, אתה יודע, נורא, נורא נשתי, נורא מצומצם של המוסיקה. בתוכנית הזאת, אבל אני מודה שאני לומד כל מיני אמנים שאני אישית אפילו לא הכרתי. איזה כיף. גם תיכוניים, כן. איזה כיף. אני בטוח אבל שאתה יכול לחדש לנו ולהתקן אותנו בהרבה מאוד דברים שאולי אני, ואולי הרבה מאוד מאזינים לא יודעים על האיש זוהר גוב, דרך המחקר שאתה עושה שנים רבות, כן? המחקר שבו התעמקתי בנושא זוהר דווקא, זה פחות העניין של האישי, אלא יותר בעניין המוזיקלי. אוקיי. ומסתבר ששלושת האלבומים הראשונים שלו, הם רובם היו דווקא קאברים. גרסאות כיסוי לשירים שנוצרו כבר לפני כן, לפני עשרות שנים לפני שזוהר הקליט אותם. אוקיי. למשל, יש את השיר בדד, שרבים מכירים בביצוע של זוהר, אבל למעשה השיר בכלל בוצע בשנות ה-60 על ידי בחור בשם שמצחיק, זוודיה לוי. הייתה לו להקה בשם העליזים, זאת להקה ששרה את השיר הזה בסגנון סלואו כזה, סלואו רוק, סטייל פולנקה כזה, שנות ה-60, אסקימו לימון. אוקיי. בשנת 70, הברנשים של פיאמנטה הקליטו את זה, גם עם הסולן זאב דיקבט, ובכלל, זוהר תפס את השיר מצ'אבי חתוקה, שזה זמר אילתי, תשמע, אתה יודע מה? אני בטוח שיש הרבה מאוד מעריצים של זוהר שרופים, כאלה שיש להם פוסטרים שלו על הקירות, שעכשיו אומרים, זה לא יכול להיות, תשמע, אנחנו יודעים, אתה יודע, אנחנו יודעים... זאת הגדולה של הבן אדם, שהוא יכל לקחת שיר ולגרום לך לחשוב שזה שלו. שזה שלו, יאללה, ותשמע, האלבום הראשון של זוהר יצא בשנת 1981, נכון? 80. האלבום אלינור. נכון. ובעצם כל מי ששמע את השירים האלה, את אלינור, את בדד, יש גם סיפור מאוד מעניין על צל עץ תמר ואור ירח, שהרבה מאוד חושבים שהשיר הזה הוא בעצם של זוהר במקור, אבל לא. כן, צל עץ תמר ואור ירח זה בכלל סיפור. זה בכלל שיר שהוקלט על ידי זמר בשם איזי גרשוני. אשכנזי, רציתי להגיד במרכאות אשכנזי מת, אבל המטרה פה זה כאילו אשכנזי למהדרין שהקליט את השיר בסגנון טנגו בשנת 51. אוקיי. ב-54 לילית נגר הקליטה את זה גם בסגנון טנגו, וזוהר בכלל הקליט את זה ב-84 או 83, משהו כזה. בכלל כמעט 30 שנה אחרי שזה הוקלט לראשונה, ועשה עיבוד אחר לגמרי של השיר, ולמעשה הגרסה של זוהר התפרסמה גם לדעתי בגלל הביצוע, שהוא ביצוע אדיר לפנתיאון, וגם בגלל ש בוא נגיד שזה שיר מושפע מהטנגויים והמנגינות הרוסיות של שנות ה-30, אז בזמנו המוזיקה הזאת לא הייתה הכי פופולרית בארץ, זה היה וטו, כמו שהמוזיקה המזרחית הייתה כזה, אני במרכאות אומר אסורה להשמעה, אבל היא הייתה כאילו סוג של מוקצה בשנות ה-70, ככה הריקודים הסלונים, הטנגו וזה, בשנות ה-50 היו מוקצה, אז זוהר בא בדיוק כשהמוזיקה המזרחית פרצה, והכניס את זה לתוך המיינסטרים. הוא בא בזמן הנכון ובמקום הנכון. וואו, יקירי, החכמנו בדקות האלה שאנחנו משוחחים איתך, אני בטוח שאם אנחנו נרחיב את השיחה, אנחנו יכולים למלא כאן לא שעות לחיים, על גבי שעות. דודי פטימר, תמיד כיף לי לשוחח איתך. הכתב וחוקר המוסיקה דודיפדיה, אם אתם רוצים ממש להעמיק ולדעת על מה מדובר, ואנחנו נשמח להחכים גם בעתיד. מה דעתך שנשמע את הגרסה של זוהר לצל עץ תמר ואור ירח? זה הגרסה הובה על אמא שלי, אז אני מכניס את זה לה. אז הנה, איך קוראים לאמא? מרים. למרים קרה זה מוקדש באהבה, ולך אני מאחל הרבה הצלחה, תמשיך לעשות חיל. תודה, תודה יקירי.